Hello and welcome to Prohebrew, your Hebrew for Beginners podcast. I'm your teacher, Nir, and I will read you a simple Hebrew story at a slow speed in order to help you to improve your Hebrew and grow your vocabulary. There is also English subtitles so you can read along. If my content helps you with your language learning, please support us by giving us a thumbs up. And if you like to be notified whenever I post a new video, make sure to subscribe to the channel and hit the bell button. Ata mukhan? Are you ready? Let's start. Chapter 1. To wake up in the morning. Lakum baboker. Shaon meorer metalzel. אוי, לא. רק עוד 5 דקות לישון. היום השעון מעורר שלי מצלצל מוקדם מדי. אני עדיין מאוד עייף. מבלי לפתוח את העיניים, אני מחבא את השעון מעורר. אבל אחרי 10 דקות, אני שומע את הציפורים. אז אני סוגר את החלון. ואז אני סוף סוף צריך לקום. אני קם ומתמתח. היום זה יום חשוב. בשעה 1 יש לי רעיון עבודה לעבודה בתל אביב. תל אביב היא 60 קילומטר מהבית שלי. עם אוטו אפשר להגיע תוך 1.5 שעות. אבל עם אוטובוס זה פשוט סיוט. יש שם יותר מדי פקקים. זה פשוט נוראי. זה למה אני נוסע עם הרכבת. עם הרכבת אני מגיע יותר מהר מאשר עם אוטו. למזלי, הרכבת בישראל היא מאוד טובה ומהירה. חוץ מזה, אני אוהב לנסוע עם הרכבת. אבל קודם כל, קפה. אז אני מחמם את המים לקפה. היום בבוקר אני צריך קפה חזק. אני שם 2 פרוסות לחם בטוסטר, ואני לוקח את הגבינה מהמקרר. ואז אני יושב לאכול ארוחת בוקר. בזמן שאני אוכל ארוחת בוקר, אני קורא חדשות בפלאפון. אני אומר לעצמי, שוב יש בלגן בישראל. אני שותה את הקפה שלי וכוס מים. עכשיו אני סוף סוף ער. אחרי ארוחת הבוקר אני הולך להתקלח. במקלחת, כמו תמיד, אני שר שירים בעברית. אני גם חושב על הרעיון עבודה שלי. ואז אני יוצא מהמקלחת ומתחיל לצחצח שיניים. ואז אני מייבש את השיער. אני לובש מכנסיים שחורים, חולצה לבנה וגרביים שחורות. אני שם שעון שחור ויפה. ואילו נעליים אני יכול ללבוש? חומות או שחורות? אני שואל את עצמי, הנעליים השחורות הן יפות, אבל הנעליים החומות הן יותר נוחות, ואני צריך היום ללכת הרבה ברגל. אוקיי, אני אלבש היום
את הנעליים החומות. לפני שאני יוצא מהבית, אני צריך לתת אוכל לכלב מוקי. מסכן מוקי. היום הוא לבד בבית. אני שם בקבוק מים ואת הלפטופ בתיק שלי. עכשיו אני יכול סוף סוף לצאת. אני לוקח את המפתחות, פותח את הדלת ויוצא מהבית. אני יורד במדרגות, מסתכל בפלאפון, ואוי, הרעיון עבודה הוא מחר. איזה בלגן.